עכשיו נושא אחר לגמרי. היום נערך טקס זיכרון לחללי האלטלנה בגבעתיים. 70 שנים עברו מאז האירוע הטרגי בו נהרגו 16 לוחמי אצ"ל, 3 לוחמים מאנשי ההגנה, הפלמ"ח, שכבר השתייכו באותם ימים לצה"ל, ונפצעו עוד עשרות. ראש הממשלה בנימין נתניהו נאם במהלך הטקס, הנה הדברים שאמר. אנשי ספינת הישע, אלה שבאו מחול, אלה שעלו על סיפונה פה, הם היו אוהבי העם והמדינה. לא רק שהם לא היו בוגדים, הם היו פטריוטים מן המעלה הראשונה, נאמנים אל החזון הציוני, ללא גבול. והגיע הזמן להשריש את האמת הזאת בתודעת הדורות. לו הנשק הזה היה מגיע, ייתכן שכל פני המדינה וגבולותיה היו נראים אחרת ב-19 השנים הראשונות של קיומנו. אנחנו אומרים עכשיו ערב טוב לשלמה נקדימון, עיתונאי, סופר, חוקר תולדות ארץ ישראל, כמובן, כתבת את הספר אלטלנה, שלום לך ולילה טוב. שלום, ערב טוב. אתה היום מפרסם מאמר שבאמת אין ספק שהכותרת שלו היא אולי החלק הכי מרתק בו, בו אתה קורא לראש הממשלה לתקן את העיוות ההיסטורי. הדברים של ראש הממשלה היום בטקס, האם לדעתך מדובר בתיקון עיוות? כן, אני שמעתי, הייתי באירוע, האזנתי לדבריו, והוא גם השתמש במילים שפרסמתי ברשימה. ואני טוען שפרשת אלטלנה התמקמה בפרוטוקולים של הממשלה בעת ההתרחשות. כן. והייתה ממשלה שעשויה מאורך אחת עם דתיים וכדומה, בעיקר מפלגת העבודה וכדומה. וקיבלו שם החלטות מאוד קשות, ואין עולי אלטלנה, עולים חדשים שבאו להילחם למען מדינת ישראל, ואין אנשי הארגון הצבאי הלאומי, המחתרת שהייתה מחוץ לממסד, אבל כבר הייתה בתהליך מיזוג בתוך צה"ל, הביאו נשק, הכל התחיל בתקופה שקדמה להקמת המדינה, זה נקלע לתוך הקמת המדינה, זה קיבל הכרה, והתחיל ויכוח מה יהיה עם הנשק, כי האצ"ל היה דל בנשק, והוא ביקש שיתנו לו את החלק שלו בנשק הזה, וזה התגלגל למחוות אש קשות מאוד. וכשאתה קורא את הפרוטוקולים של הדיונים האלה, אז הקבוצה הזו מצטיירת כבוגדים ומורדים במדינת ישראל. כן. אתה יודע, אני רוצה לספר לך, לשתף אותך, כשנודע לי בצהריים שאנחנו צפויים להיפגש ולשוחח, אני עשיתי איזשהו סקר שוק קטן ברשתות החברתיות, ושאלתי כמה מכם באמת מכירים את הסיפור המדהים הזה, ורוב התשובות הגיעו למקום שאנשים לא כל כך מכירים, בעיקר הדור הצעיר. חלק קצת התחכמו ומה שנקרא עשו גוגל, והביאו כמה ציטוטים יפים מוויקיפדיה, אבל תסכים איתי שזה אולי אחד העיוותים הגדולים בהיסטוריה, זה העובדה שהדור הצעיר לא כל כך מכיר את הסיפור. כן, לא מכיר את הסיפור הזה, הוא לא מכיר הרבה מאוד סיפורים אחרים. וזו שאלה באמת, אם ההיסטוריה נלמדת, ההיסטוריה של תקומת מדינת ישראל, מה שקדם לה, נלמדת כהלכה או לא נלמדת כהלכה, ולדעתי לא נלמדת כהלכה. כן, לצערנו הרב. טוב, לשכת הרמטכ"ל עשתה בעבר תיקון, אומנם לא מלא, כן, תיקון חלקי. המכתב שלהם. נכון, והם הקשיבו במקרה הזה, והצליחו קצת לעשות סדר בעיוות, כן. ההיסטורי. מה הסיכוי שיום אחד מדינת ישראל באמת תתקן את העיוות ההיסטורי הזה אטום? קודם כל, מה שראש הממשלה אמר היום, שהוא עומד להכניס לתוך הפרוטוקול אמירות דומות למה שאני אומר, אם מותר לי לקרוא בבקשה, פסקה כן. אחת. אני אומר שלא, אני אומר שבאופן עקרוני, אתה באת היום לאירוע וראית את שרידי עולי אלטלנה ואת שרידי אצ"ל, מה שנותר, וזה הולך ומתמעט, נכון. משנה לשנה. ומגיע להם, לחיים וגם למתים, שאתה, אדוני ראש הממשלה, תכריז בישיבת ממשלה, כי הדברים האחרים היו בישיבת ממשלה, הם רשומים, וזה צד אחד, כדי שירשם בפרוטוקול, כי האשמתם של האנשים האלה
במרידה ובבגידה במדינה, הייתה אשמת שף. אז ברגע שראש הממשלה אומר את זה, וזה נרשם בפרוטוקול הממשלה, נניח בעוד 20 שנה יבוא איזשהו חוקר, אז הוא לא יוכל להתעלם מהדברים האלה. הוא יתחיל לשאול מה קרה פה. תבורך, שלמה נקדימון, תודה רבה שבאת לנו. תודה, לילה טוב.